אז מה קורה חברים? כמה מגיע עוד סרטון חדש? אנחנו סרטון חדש של ברול סטארס. לפי מה שאתם רואים, אני עוד שנייה ב-50,000. כן, סוף סוף אני מגיע ל-50,000. משחק אחרון יהיה גם אגדי, אז בואו נתחיל. חייבים לנצח אותי. פייפר קול ובאס, בסדר. מערכת חיים. היא עושה קמפינג, אבל היא עושה קמפינג על עצמה. בעיה. רגע, צריך לגבור את זה? צריך לנצח אותו, ג'יג'יז. הייתי יכול להרוג אותה. בעיה. אני מצטער שלא עשיתי עוד עם נגיד איום 2 שמגיע 50,000. פשוט לא היה לי זמן. נעשה ספייק. אבל אל תשאלו למה עם הסטאפ הראשונים של ספייק, אני פשוט את הסטאפ הזה. טוב, אז זה צריך להיות 1v3 סרג'. Wait, what? Actually, she's fucking bad at the game. תצטרך לשים את הסטאפ השני. לא. טוב. הלך לי כל הסטריק. אני אומר נראה לי נחליף דמויות. טוב, בוא נעשה עוד פעם. לא, שאני אחליף את הראש הסר. מה היא קוקט? אוקיי, יש סיכוי לנצח את זה. יש סיכוי. כי תן לי בעיה, גם אין לי בעיה, תרליל אותו. בואי נקיט, נראה לאן בורח. הופה. סינג. וואו. הוא הגיע שם. זה של האנג'לס נגד זה הציל אותי. ברור ניסה להקפיד. ניסה אבל. יאללה, אני רוצה כבר לעשות את ה-50,000 שלי. פשעים. פליז. 50,000? The moment of truth. האם הגעתי ל-50,000? אוקיי, הגעתי. 9 גביעים. הגעתי. Let's go! סוף. 50,000. טוב. תרשו עכשיו בתגובות מה יצא מהגדי. העניין היחיד שאני רוצה עכשיו זה ג'וג'ו, כי אין לי ג'וג'ו עדיין. הלוואי יצא ג'וג'ו. הלוואי, אמן. סקין חרא.
טוב, זה היה הסרטון שלנו היום, מקווה שנהנתם, כי אני נהניתי מאוד, לדעתי 50,000, אז יאללה ביי.